אוקיי, חברים, אז בואו נעשה שאלה אחרונה בנושא עיקרון החלב והדחה. אז יש לנו תא או כד שבו יש שישה כדורים, שתי אדומים, אחת כחול ושלושה ירוקים. מה שאנחנו עושים, אנחנו מוציאים מהכד, מוציאים מכאן ארבעה כדורים, אבל עם חזרה. אנחנו מוציאים ארבעה כדורים, כדור אחרי כדור, עם החזרה. כלומר, אנחנו מוציאים כדור, רושמים צבע שלו ומחזירים אותו לכאן. מוציאים עוד כדור, רושמים צבע שלו ומחזירים אותו לכאן. בסדר? אז מוציאים לא ארבעה כדורים, מוציאים כדור אחרי כדור, עם החזרה, ארבעה פעמים, ורושמים צבע של כדור. אז אפשר לקבל למשל כדור כחול, שוב כדור כחול, ואז נגיד כדור אדום, ואז כדור אדום. זה אפשרי, מכיוון שההוצאות שלנו עם החזרה. בסדר? אז אנחנו מוציאים ארבע כדורים, כדור אחרי כדור עם החזרה, ארבע פעמים. שאלה, מה ההסתברות שבמדגם אנחנו נראה כל הצבעים שיש לנו בכאן? אז מה ההסתברות שבמדגם, בארבע כדורים שנוציא במדגם, נראה גם כדור אדום, גם וגם כדור ירוק, וגם כדור כחול, וגם כדור כחול. אז מהי ההסתברות שבמדגם שלנו נראה כל הצבעים? אוקיי. איך אנחנו יכולים לרשום את המאורה הזו? אפשר לרשום אותה בצורה הבאה. מה ההסתברות שאנחנו נראה כדור, נקרא לזה בי, בול, כדור כחול, בלו, וגם כדור אדום, רד, וגם כדור ירוק, גרין. אז אתם רואים, יש כאן חיתוך של שלושת מאורעות. מה ההסתברות שנציג גם כדור כחול לפחות פעם אחת, וגם כדור אדום לפחות פעם אחת, וגם כדור ירוק לפחות פעם אחת. אז צריך למצוא הסתברות של חיתוך של המאורעות האלה. אוקיי? חיתוך. נעשה משלים. אז לפי משלים, זה שווה אחת מינוס הסתברות שמה שכתבנו לא יקרה. לא נקבל כדור כחול, וגם כדור אדום, וגם כדור ירוק. משלים של חיתוך, זה איחוד של משלימים, זה דמורגן. אז לפי חוק דמורגן, זה שווה אחת מינוס הסתברות, או שלא נקבל כדור כחול במדגם, או שלא נקבל כדור אדום במדגם, או שלא נקבל כדור ירוק במדגם. וכאן, עבור הדבר הזה, עבור החבר הזה, אנחנו הולכים להשתמש שוב בעיקרון הכלה והדחה. אוקיי? אז החלק הירוק, רק את החלק הירוק, בלי אחת מינוס שווה, הסתברות שלא נראה כדור כחול, פלוס הסתברות שלא נראה כדור אדום, פלוס הסתברות שבמדגם אנחנו לא נראה כדור ירוק. עכשיו מינוס, כל זוג, הסתברות שלא נראה כדור כחול וגם לא נראה כדור אדום, מינוס הסתברות שלא נראה כדור כחול ולא נראה כדור ירוק, מינוס הסתברות שלא נראה כדור אדום וגם לא נראה כדור ירוק. מה צריך, מה נותר? להוסיף הסתברות שלא נראה כדור
כחול, וגם לא נראה כדור אדום, וגם לא נראה כדור ירוק. אוקיי, צריך לחשב את הגורמים האלה. בואו נתחיל מאחרון. מה ההסתברות שבמדגם שנעשה, אנחנו דוגמים מקט עם חזרה 4 כדורים, אנחנו לא נראה כדור כחול, וגם לא נראה כדור אדום, וגם לא נראה כדור ירוק. אבל אם זה בלתי אפשרי, תמיד נראה כדור מאיזשהו צבע, משלושת הצבעים האלו. אז ההסתברות של המאורע האחרון היא אפס. זה מתאפס. חברים, עכשיו כאן לא ניתן לקצר. תשימו לב, כאן אין לנו סימטריה שהייתה בתרגיל קודם. הסתברות שאנחנו לא נראה כדור כחול, בשאלה זו היא לא שווה להסתברות שאנחנו לא נראה כדור אדום. למה? כי מספר כדורים אדומים שונה ממספר כדורים כחולים. אז כאן אין סימטריה בין צבעים. אוקיי. אז נצטרך לחשב כל הגורמים האלה. אז אני אראה לכם כמה מהם איך לחשב, ואתם תשלימו את השאלה לבד. מהי ההסתברות שבמדגם שלנו אנחנו לא נראה כדור כחול? מה ההסתברות שאנחנו נוציא 4 כדורים ולא יהיה לנו כדור כחול? אנחנו עושים 4 דגימות עם חזרה. בואו נסתכל בדגימה אחת. אם אנחנו דוגמים כדור, מה ההסתברות שהוא לא כחול? 1, 2, 3, 4, 5 מתוך 6. אז הסתברות שדגימה בודדת כדור לא כחול זה 5 מתוך 6. מכיוון שאנחנו עושים דגימה עם חזרה, אנחנו מחזירים את הכדור, הסתברות שכדור שני לא כחול גם 5 מתוך 6, וגם כדור שלישי לא כחול בהסתברות 5 מתוך 6, וגם רביעי. אז אנחנו כופלים 4 הסתברויות, לפי נוסחה של הסתברות חיתוך של מאורעות בלתי תלויים, ומקבלים הסתברות שכדור ראשון לא כחול 5 חלקי 6 בגובה 4. מהי ההסתברות שלא נראה במדגם כדור אדום? המדגם שלנו בגודל 4. הכדור ראשון לא יהיה אדום בהסתברות 4 חלקי 6, 4 מתוך 6, 4 חלקי 6. המדגם שלנו הוא עם החזרה, אז הסתברות שכדור שני לא יהיה אדום גם הוא 4 חלקי 6. גם כדור שלישי לא יהיה אדום בהסתברות 4 חלקי 6, וגם כדור רביעי. אז אנחנו מקבלים שהסתברות שלא נראה במדגם כדור אדום שווה ל-4 חלקי 6 בגובה 4. מה ההסתברות שלא נראה כדור ירוק? מה ההסתברות שלא נראה כדור ירוק? זה הסתברות שלא נראה כדור ירוק בהצעה אחת, זה 3 חלקי 6. הסתברות שלא נראה כדור ירוק בהצעה שנייה, גם 3 מתוך 6, כי אנחנו עושים הצעה עם חזרה. אז התשובה כאן 3 חלקי 6 בגובה 4. זה שווה 3 חלקי 6 בגובה 4. אומרים, תשימו לב, מצאנו זה, זה וזה. עכשיו נותר לנו למצוא הסתברות של חיתוך מרוב. זה קל. מה ההסתברות שבמדגם אנחנו לא נראה כדור ירוק וגם לא נראה כדור אדום? כל כדור הוא לא ירוק ולא אדום. לא ירוק ולא אדום. סליחה, לא, טעות. לא כחול ולא אדום. לא כחול ולא אדום. אז כל כדור הוא לא כחול ולא אדום, בהסתברות 3 חלקי 6. ויש לנו בחירה עם חזרה. אז הסתברות שכל 4 כדורים לא כחולים ולא אדומים, זה 3 חלקי 6 בגובה 4. 3 חלקי 6, יש לנו 4 הוצאות, וכל הצעה אותה הסתברות שזה יקרה, 3 חלקי 6 בגובה 4. אוקיי, גם חבר זה חישב. מה ההסתברות שכדורים יהיו לא כחולים ולא ירוקים? אוקיי, זה די קל. הסתברות שכדור לא יהיה כחול ולא יהיה ירוק בכל 4 הוצאות, לא כחול ולא ירוק. אז זה 2 חלקי 6 בגובה 4. 2 חלקי 6
וחבר האחרון שנותר לנו, מה ההסתברות שכדור לא יהיה אדום ולא יהיה ירוק? מה ההסתברות שכדור לא יהיה אדום וגם לא יהיה ירוק? אוקיי, בואו נחזור לציור. אז כדור לא יהיה אדום ולא יהיה ירוק בהסתברות שישית בגובה 1. אוקיי, חברים, זהו. חישבנו כל הדברים שצריך להציב אותם בנוסחה, לא לשכוח לעשות אחת מינוס, וזה ייתן לנו תשובה. אוקיי? בסדר. אז כאן אנחנו נעצור. תודה, ולהתראות לכל הצופים.